גברתי השרה, אני לא מסתדרת איתה. אז היא לא משתפת פעולה, מה? היא עקשנית כמו פרק. אין מנוס. נצטרך להשתמש בעניין המחריג מכולם. את לא יודעת מה לעשות איתה. את לא יודעת. חכי, אני השמעתי לה את כל הקסטות של אורי זוהר. כל הקסטות. אני חרדתי עליה את פזמון קכ"ג בתהילים. הרכבתי לה את משקפי השמש של הרב עובדיה יוסף. היא שיחקה דם עם הרב שך. מה עוד אני יכולה לעשות? אין ברירה. נצטרך להשתמש בעינוי המחריג מכולם. לא, את לא מתכוונת כן, בדיוק לזה אני מתכוונת. לא, רק זה לא, בבקשה, אני מתחייב. אפילו אני לא אעמוד בזה. אל תתכווני לי לסבל הזה. אין ברירה. להכניס את חיים והאקורדיון הנודד שלו. הוא מתרסק חופשי. די! לא יכולה, מספיק, אני נכנעת! אני מתחננת שתפסיקו עם זה! את בטוחה, נעמי? די! אמרתי שאני נכנעת! עשו בי כרצונכם! חיימקה, עבודה מצוינת, ערב נעים. היא מרוצה מעצמה. רבנית? רבנית? לעבודה! היא נשברה סופית! כל אישה ובת מדליקה נרות שבת. האישה לנקב היא שבת להמליט היא נולדה. יפה מאוד, נעמי. והמחליטי לתפארת אשת חיל מי ימצא. מצוין. שתי גדות לירדן. זו שלנו, זו גם כן. בעד ארצנו טוב למות. גם בבקר, גם בשוק. שמאלנים הם פגע רע. התקשורת מרעילה. סוף סוף תפסה זאת. סוף סוף תפסה זאת. את העולם נכבוש עד סוף הערב